בצלאל סמוטריץ' גנב לי את הקטע, אבל אני לא אתן לו. נא להחשיך עד כמה שאפשר את המקום הזה. אתם יודעים איזה חג קרב הוא בא? פלאפונים אפ, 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 אפ. שהצדק ייראה, שהאמת תיראה, שהאור יעלה. עד אחרון הפלאפונים, אני לא סותמת עד שכולם. טלפון, טלפון, כולם. ביום כיפור אנחנו התפללנו שתעבור ממשלת זדון מהארץ. הגית. בנו חושך לגרש לילדינו אור בת. למה לא שומעים אותך? כל אחד הוא קטן. חלש, חלש. תזעקו את זה, שזה רלוונטי היום יותר מתמיד. אני רוצה להגיד לכם שאתם לא רואים את העמוד שאני רואה, אבל אני רואה ממש מלב הכיכר הזאת עמוד ענק שמתחיל בנשמה שלכם ומגיע עד השמיים, ואני קוראת לו עמוד האש, כי אתם עמוד האש. חברים, אנחנו צריכים להבין, זה לא נתניהו מותקף, זה לא הליכוד מותקף, זה לא הימין מותקף. הציונות מותקפת, הזהות היהודית שלנו מותקפת. המדינה היהודית היחידה בעולם, זה מה שמותקף. ואתם, אתם הגחלת, אתם הזיכרון, אתם החומה, אתם הקשר בין אברהם אבינו ודוד המלך ורחל אמנו וז'בוטינסקי וחנה סנש. אתם ההמשך, אתם חומת המגן מפני הפיכת מדינת ישראל למדינת כל אזרחיה. אתם, רק אתם, מהר סיני ועד לכיכר הזאת, אתם הגחלת של העם היהודי. יש פה חילונים, יש פה חרדים, יש פה מסורתיים, יש פה כיפות סרוגות, זה לא משנה. כולנו יודעים דבר אחד, בראש ובראשונה אנחנו יהודים, ועל הגחלת הזאת נשמור. זה שיושב בלמעלה בשמיים עכשיו מקשיב ורואה אתכם ומבין, מבין את התסכול, מבין את הכאב, מבין את היכולת להסתכל על מה שקורה, איך המדינה היהודית נוזלת לנו מבין האצבעות לטובת החמאס ולטובת מר בנט המגלומן, השקרן, הגנב שלקח לנו את השלטון. שאדון גדעון סער, האדם שמדשדש מתחת לאחוז החסימה, שרוצה למנוע ממני ומכם את זכות הבחירה כשאין אף ציבור מאחוריו, כשרעייתו מקבלת תוכנית טלוויזיה מהמימון שלנו, מונה על ידי נקמה, בן אדם אחד מוכר את כל האידיאולוגיה שלו בעבור נקמה. בושה לגדעון סער, בושה לנפתלי בנט, בושה לאיילת שקד, בושה, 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 בושה. חברים, הטוב ינצח, החופש שלנו ינצח, מדינת ישראל היהודית תנצח. זה קרב ובא, ובגלל זה הם מפחדים.
ואני רוצה כדרכי בקודש, לפני שאני נפרדת מכם, כשהלב שלי, הנשמה היהודית שלי מתפוצצת כשאני רואה אתכם כמה שאתם יפים. לפני שאני הולכת, יש בן אדם אחד שעומד כמו חומה, ששם את האצבע בסכר, שמשלם בחפותו, במשפחתו, בילדיו, באשתו, שלא מכר אותנו, לא מכר, הוא לא אולמרט, הוא לא שרון, הוא לא מכר. בנימין בן צילה ובן ציון נתניהו, לעולם לא תצעד לבד! לעולם לא תצעד לבד! לעולם לא תצעד לבד! אתם מהממים, אני חולה עליכם בלב, תודה רבה.